שייר ברידר, אחינו בייס ישראל, קודם כל הגוט מויד, אפרי לכם יום טף, פעלה יידישר קינדר, בכל מקום יש מויש וויסו. מגיפין את לכם הצייט, ווס ידר איד, זיצט מצייך, כן דוח נשכימת הרויסגן, ידר אינר זיצט בזונדר, ונטרחת מצייך, ווס וילמן. ווס וילמה מן השמיים, ווס גייט זיין, ווס גייט זיין וייטר, ואין גצח חוסם דיקן. ונאיך רצידו השתיקל מחשובי הזלך, ווס, הפלון קייטה ביסל, דף הם ויסן דייר שתזח. חוגרת פומנטטן זכוי נלברוך, אמיר את דיקבורט, שטייט בא אוגור, ון זיז גיג, גיגיינגן משמואל, ותילך ותיסה במדבר באר שבע, זוג דרשה שחוזרו לגילולי בי סוביו. אותה גזוק תמיר דיקרטייץ', אפשר בגזוק בשם מיין המחידנקניש, זוג תוותילך ותיסה מיין זאת גיבלונג'ט, זה גיבון פלום, אהיד בלונג'ט נישט, תומר בלונג'טר יש חוזרו לגילולי בי סוביו, יראה ברידר, אהיד בלונג'ט נישט, אהיד ורניש פלום, זה נשקי נפקי מיני ווסטו צחן דבלט, אייד ורדיש פלור, פלורם קייטי נשקי אידי שזך, הבהולו, הפניקה ומרופצוס, דוסי נשקי אידי שזך, דגימור זוקטן ברוכס דף סמך, יהודו ברנוסן, ואוזל בשריד ורב אמנונה, ימיתן קומיתנח, דגימה קרחץ, זוקטן רב אמנונה איסורים בו יאו גבר למי סענף, שבוס ויסטי איסורים, בשטלצח איסורים, נברין קטפוסי כני אויב, כי פחד פוחדתי ויעשייני ואשר יגורתי בו לי, לרנדי גימור הפשט נמפוסיקס, ויל פוחדתי דריבה ויעשייני, ויל יגורתי דעיר ובו לי, סודה בן יו יודו עם בבקמה, ידר ידר בסטומת שנגיירת, אז הברינגדות נעזה מושל, אז דמל החמש חיסות גזוקת, אתה נגיד עם פן פינף טויזן, אתה נווה כפופצן טויזן, זוכת נבוס וזיוכת הליגן, זוכת עונה, פינף אוביר גיארי, צנדו מזכה לין גיארגת, נם פחד, זומזך גיברינג תבזיך הפחד, ומזך גיארגת. הבוי סי, אי דברת נישט, הנה בהולה, נפקדת עליכם בהולה, זה הכלול לחץ ושולם, אי דברת נישט פלום, אי דברת נישט גבלונג'ט, ומרלתם דוח מזן דחוי, למועד פסח, ווסם דוח דוגי מחת הסדר נחת, ווסי גיוון, וישתי דותן, בגידוין, מקויח דם אלה לבוסות גאיר, תפון זין תתן, וצייס ישראל ממצרוים, אותה גיקורגן הזה, אמונה וביטוחם, ווס פונדם גיגובון ליך בכוי חרוזה ורישת איס ישראל מיד פלישטים. פונדם אותה גקרוג נמקיזוק. אינה פונדי גריסם אסורים ווס דר סיידר נחתות אונס גיגבם אונס ונדי קינדר, קינדלך. האין גישיינת אין די קינדלך. איזה מונה, מייך לדם אימנוסה. ווס אידי מצה, מייך לדם אימנוסה. ווס אידי אמונה, פונדי ציאס מצרים. שתי טיפסוקים מפרשס דבורים ומוישה רבינו את גימון כלל ישראל, וזה נקום מצריק דימרגלים, ומזה גיוויינט עם ינה נחת, גיוויינט, ונבדוים שתי תן חזל הסדרים, בשטרות גיזוק תתם פחיסם פחיה של חינום, ואני אהיה כבר קוראים פחיה לדוירויס, פחיה של חינום הוצא חוסון גרופם, ובוס פחיה של חינום, צן מרגלים פון צבלף, וזה נרושים, כולם אנושים, רושים בני ישראל אימו, כל צח, אנושים שבמיקרו לא שמחשיבו זו דרשי, עם פרשס שלך, זוג נז, impossible, נשצייך. עם גודל ורום ממנו, אורים גדולים, אונו אנחנו אוהלים, אחינו אימסו את לבבינו לאמור, עם גודל ורום ממנו, אורים גדולים בצור עשר שמיים, גם בנענוק אמור ירשום. פבוסו לספחיה של חינום, פונדם לעד מירד היום, בידי בוטי מיקדוש הנחורג ומדינך, תיצ'ו בו בנך. זו כמו שרבינו ואוהים עליכם, לא יתארצון ולא יתירון מהם, ועושות ימרה, השם אלוהיכיכם, האוהליך לפניכם, הוא ילוכם לכם, ככל אשר עושה איתכם במצרים לעיניכם. ציאת מצרים. דם, צפרדי, הקין עם אורויב, יורטפס גיטון, יורטפס גיטון, ועוד גימחת, ועוד גימחת, גם צמא ארוך עם מצרים, בעצם היו עם הזה, הוא יצא השם, סציבר זה השם מרד מצרוים, ועוד עוז גימחת. ובמדבור אשר הוא איסו, זוק בו איש רבינו, אשר נסוע אחו השם אלי, כי אחו כאשר איסו איש הזמנוי, בכל הדרך אשר הלכתם עד ביחד במקום הזה, והדבר הזה אינכם מאמינים בהשם אלי ככם. זאת דרש ששום מבטיח לכם להביא לכם לאות, האוי לך לפניכם בדרך, לא סולו לכם מוקר מהכנו איסכם, ולילו בעמוד איש לא עיר לכם, האיש מהשם כל דבריכם, והאיקצוי והאישוב עליהם, אם יראה איש באנוש מהדוי רורו הזה,
חוץ מכל לבין אפוני אל נשוע בנון, ושתי דון די פסוקים. אז הנה פונדי זכן ווס יציאס מצרים דף הריים גב מילה אידישה ארציז, אוב משל והרוי כאיתך מאוסיד. אוב הצן מרגלים פון צוולף זוגן, ווס גית מרום הסן זוגן, ווס גית מרום הסי זוגן, חום עזה אובר מתנאי בשן. סזיבי זה שתי דוד מדים רגלים עליין, אז קולי וצחון גירופים, ונדים רגלים ומזוג תנקק מוישה רבינו, אותו גזוג, נו נו דוסות בנמון נוס גיטון, דרום אילום דר, אילום די, בא למחליק, אז גמיינת הזגי את זוג נו חפס, תנקק מוישה רבינו, או מזוגיוק דרום, נו ווס נוח את הגיטון, זוגת יו, דיקציאס מצרים יגוון דוחם, הוא קריאה סמסוג יגוון דוחם, הוא נדגר, אתום גם צזוג מדים, זוגת מי, הנוד, ווס עדה בשפר ונס גיטון ביזיין, ווס עדה בשפר ונס גיטון, על צקלל ישראל, על צפרט בישראל, ויפל גוץ, גידמי ושטרי ושטרי ידני נפנונס. רשים בשלח ברינק, תום מנדים בעיניכם ומזומה לכל צורכיכם. ואתם אומרים אם יש השם בקרבנו עם אוין, תום מנדים בעיניכם ומזומה לכל צורכיכם. ואתם אומרים אם יש השם בקרבנו עם אוין, ויוב היה מולק. חיי מנות חס ושולם אסטרפונים זה הנטר שן זה אין וסטוצר. רשם ברינק דוד נמושל, אתה תגיגן ימית האינגלה, אתם גילי כתב די אקסל, עבדי כתפיים, ונדר אינגלה בידר, אתה תגימר על הלפאפ, גימר דבנדור שלי, קרוויל טרינגל, ואתה תגיד, אם אתם טרפת מנוח הפורשון, טרפת מנפיס המנש, איזדר אינגלה ונעזב זיינטת, זוג צויינם, אפשר עושה גזיין מיינטת, זוג דרטת אצלו מינגלה, יחלתי רפור שור, גיד הידע זה, תווי סנשאב רכבים, סגמנט דוד מקלובים, אינט, זוג תחזב אף מצוד מקלובים, שרן צומן, סטביס, נעבור רכבים, זוג דרש, ידרים, שתה זוג, תומד אני בעיניכם, יהיה זוגת יש השם בקרבנו עם מוין. רבו ישאי, אידי שקינדר, מדף מאויר הזין, צד היהודי שבונו, נשתוקים ותלך ותיסה בעיד, העיד ורטניש גבלונג'ט, ורטניש פלורן. דוסי דיאר שתה זרפס נאפיס, וישחזק דוד בהשם אלויקוב, אשרי אודום אויז לא יבוך, זך אונלט נינמי מבשן, מרום אמוני הקדושו, מרום, הנה גיטון זה עובר, אוי ואוסי, דבר גיסטפונס גוץ, הוא אי טיב ומי טיב ויהי טיב לנו, הוא אי טיב ומי טיב ויהי טיב עובר, אוי ואוסי, הוא גמולנו, הוא גוים לנו, יגמלנו לו עד. הוא נוח הזר דף מביס. יווי, סדה ספסמס, השינו ספסמס, הזוג, ווסי דקוירך, חזור עוד בקיצר, ווס קום זוג דקוירך, זוקטר, דימצי דוחמרה מזוותי גאולי. דמור אויר אבדם שיבוד, זוקטר דר קוירך, איסו קוירך זיין דמור אויר, צזמה מדימצה, כדי זופשטיין הדמור אויר איזהיך את החילק פון דגאולה, זה החילק פון דם, כדי תצוק ומצו דגאולה, תמגי מוסטום דם צירוף ודם זיקוך פון דמור אויר, זה נשת גוון המור אויר, משפטר גוון הגאולה, תוסע החילק, החילק, אובי גיטרחת, אז אינדימצה עליין, ורטוס מרומז, אמיר אדיקר איינפל, יחוף אז ירתנו המפונדל. די מצא ידוך, אם די תאיר הרוף צח דר יונטף חג המצאוס. די מצא אוטפס ווסטוזור נסח אין דם יונטף. רוף צח מייך לדה אספס, מייך לדה מנוסה, אין זויה, מייך לדה מנוסה. ווס ליקת הזה אין די מצא, ווס גוונה. זאת אומרת, אז איך אני פלויס עם מצרים? אז איך אני פלויס? פונה לזית נסתוך לי. אם די קורצה צייט קם דוח נשתרום רדן ווסטח אוגיטון דורם. סתוך אוגיטון פונדר שתי מינותה. פותגעת, 60 בקרס איכודי. שאני צריך להגיד פעלה מצורה. מזל טוב! ויסגי בום זכציק. בו זכציק, אבו לי את מה זה. ווס קלינה זכר, זה פלי מוביל. זכר קלינה, קלינה, מן שלך. הוא נבוא וזה. כן, עוד משגעת כפרובלם צורן זכון למני ישיבס, ועל יד הרינות גפן תלי, נהיגנה. נוח הפורלידס, אתה גאה את הגנצה סניפים פון ישיבס. הרשס פון ישיבס. שנכווין שלה רנגן עם דגן צפור שלה, צטוח גוון מויר דיקר נפלויס, אבוי רייז בורח. ווסי גוון פונקט דבר, הרויז גן, עוד מהם גמח תייג, ידע פרויות, גמח תנדפלי תייג, אף צומח, צוג רית בויט, אף ינם טוב, הוא לא איספיק, פצי קום להחמיץ. זה נשלון גיור, כדי תייג, עד שניגלו על המלך מלך המלך המלך המלך, איזה יויס אז זמן הגאולי, גוון דמצר, איז דימצר גבורון דגן צזח, ודו סידר זכר, העיקרי, צו דגן צגאולי, משמע איך דמישנה, דמישנה שתי מצו זו שאני הולך למשום שניגלו ממצרים, דרמבה מסגוירי סלשום שלו איספיק פצי קום להחמץ. כאילו דמצי זמרה מזו דגאולה, ווס, ווס, ווס ליק דוין דמצי, איזה עבד די דוין למסך פירושים, לא, ארט, ארט, אותה נוי, יזיץ תוך יד הריינה בזיכן שטום, ארט, ארט הגדיינק. ווס יגוון דמצי. דמצי, איז גוון, אז יגקומן דמינות פון דגאולה, איז דרי משתרות גזוק, תגקומן דמינות,
kin minut kin sekunde mer fun vos ir daft zayn in goles vetir nich zayn iz men iz di mitzrim mir hol shalchum kulonu meisim az ibi fasamt ez an zaroz gilal fun dorten aroz aroz mot aroz gitrim ki gol shume mitzrayim lo yochlu lisma meya vos ot ba shefer kulkum vayz nidem az oyevam yisrael a boycher בעמו ישראל באהבו ירדפת אותם גולס או בבן זה צחן דיגן את יר נשבלייבן יר נשבלייבן יר נשבלייבן די גולס אפילו הסיכונדה מרפום ווס מדף ורסיק טרחת ביסל נוח התרות ווס פשטאית יפה ווסי תקי יורי ון הרוטון זה איליפ אבין שאתה אפילו הסיכונדה מרפום ווס מדף יפה ווסי יורי ון אוי וייס תויס אז ווסי יורי ון עוד גמוס זין סגוון הקור הברזל, סגוון הזיקוך, סגוון ההזדק חסף, צוזוי חזיין צוזן, זה קיימה ויומר באצבע, אף צוזן פונים בפונים, גילוי אוי רשם, מים הדר סיני, מות דשיקן דונדה, מות גימוס דוח גיין, צוליב דמי יודע, תדע צוליב, זה ערי עניונים וזו מגידף נסק נזיין, יהיה הפשט איך שיהיה, אובר סיז, זה הזיקוך ועוס מות גימוס טוב, דים מצה, שלא איספיק פציקום לאחמיץ, ומקלר תריים באוי מחפמן, אז, וסיכום דימינות, לא סמן השתמנות מערר, או בפונדן פשטייק מן גלייך, אז ווסי יוגי ואין מוס דוח זיין, אז יגוון לטויבו, דו סי די אמס האמוני. חמול גדעת ומאיתת נזכוי נלבוך אמיר את הכבות, אז זוג שטייט, דמד רשברינק תז יויסף, די עצמו יס יויסף יגוון תוזם עם מוישה רבינו, אבוס יגוון דרורים בריס השם, די תירה. יעצום יוסף למד רום בריס השם זום חזל כי הם זה מה שקוסו בזה יוסף הצדיק עוד מקיים גיוון שתי תנדיטרה יזהר גיוון רוי צוזיים צוזמן מתמוי שרבינו וסדורת נגיוון נמח ללוי ידי דרום בריס השם בידי עצום יוסף הזדמד רשברינק תמו כל אז יוסף עוד גית על עשר סדי ברס עוד עושה דוחה כלל כל התוירו כולו ואיך הפוסיק ברינק דרמד רש אז חזל אז יוסף עוד מקיים גיוון עונך השם הליקחו ויסביב פסוק עם שתי תף יוסף שם שמיים אגן סנטוק את הגרד שם שמיים אלץ, אלץ, לא אתם שלחתם כי אליקים למיכה שלוחן אליקים, ויש לכן אליקים, אליקים, לא אליקים יענס שלם פרוי, סשר אליקים, אוי סרס פרוי, נוכן הדובם אליקים, אמר אליקים, אליקים יוח נכון, נהיה סליקים, אני יורד, שתדרן זה אליקים. דמד רשברינק תפוסיק אין סוף פרשת זה היחי, ונגרצו די ברידר, וזה מוכוי שתגרן אוף די פטיר ויין כבבין, אז זה די צ'פן, אותה זה גזוך, אל תראו, אליקים חשובו לטויבו. אז ברינק מנף קדם פוסק, אז יוסף מקי בגן אמר איכי, אבל דר אמס אירו נויכי נשנור צוביס נעזל צידרי בישטר, צוביס נעזר השוב אלה טויבו, צידרי בישטר הוא סיזה פלן אף גוץ. ברידה להחדוס עם איך לדמי נוסה, והתגזוק דר פחץ כלב משנין זצה, לבוס דרי בישטר גבות מזול קיין, מה זה זינטג? מזול קיין יציאס מצרים זינטג, מדף הרעין קיין, הרעין בטן אינדי קישקס הרעין, די אמונה, די מאיך לדמי נוסה, אז בוס, אז אל צמח דרי בישטר? ונעל צמחת מטה פלן אף צון צמח נגוץ. איז אז מי רדנה מדף ניש זיין פלורן וניש זיין בלונג'ט. איז נישנו ול מפלון זכמה מרומה ביטוח בשם, מפלון זכמה רומה זה האובר, ומויש הרבינו גשרים צומדו רבית בו ספחי של חינום. נראות הזה האובר מתנאי בשטנזון, רק למזון מדיגרסטמנט שבו זה וילני, חוב הזה האובר, איך פלון זכפה, מחוב נשקים, חוב הרוי קייט. נישנו דוס מונגיזם ויציאס מצרים, נישנו ויפלרס גיטרי צונס, ונגיטונס ונמחט פאונס, מונגיזן עזר ויל נו גוץ. מונפשטן דוס ליקט אין די מצה, אין די מצה ליקט, איך די אמונה, דגילוי עם האלויקים, ואיז מן הרויס במצרים אנדרש, דוס דוח גוון דמינות פונה רויס גין, או בריכת עד ווס ליקט, אינה וניקינדם, אז מפשטייק המפריע, מלוסטש לסכונדה מרפן דיצייק, ואיסטו איסט ידר סכונדה ווס מיזיו גיוונות מגימוס זין, אידו סוחל אס גוץ, מווילון צמח נור גוץ, ונזי דף מפשטייק את אוסטו צחיץ, תאירה ברידר דרי בישטר, ויל צוברינגן דגאולה, יחום נשקי נבואה, יחזור איך נשקי רוח הקוידש, או בריבי סידו המוסק, דרי בישטרת, אז איזו דוחי ופסל בועס, דו דרסייך לפנה מנש. טרח טריים, ווסט, דרי בישטרתון זרו יסגנו מפני מי קדוש מעט, פני בוטי קליסיוס בוטי מדרושס, עבדם עליהם, דפם ואינן. או ברקן זיין, אמר דפם פסח חיזוק ואיסטויס, נדיזה אירוס הדיבור, שנגוון פסח רויס, אתה מתחום גאון, נכון למפור חדוש, מצריק, נגיזוק מחר רעש ונדם, סמר די כזך. מדף מחר ואיסטויס החיזוק, או בווסי דר חיזוק, ווס מדף דו, אף מי קדוש מעט, ואיסטויס מגייט לגר, קרס, המי קדוש השלישי, דו
קוידש הקודושים, ציקוית קומד המקדוש משוכלו על מן השומיים, וירה שבריין כתה פייר, ופר דם דם, פר דם כובד, כובד וסמדף גם לבייס הגודל ששם השם ניקרו לו, קווית שומיים, דף מנה פסמך מהחיזוק מדם מקדוש מעט. אפשר וילדה בשפר איך את ידע מן ג'ומחן, זה אשתו בשתיקי מקדוש, דברן, מתלרנן, מתנמד גנצה משפוחה, מחלה מצב, לרנן מדי קינדרמרר, הריינגב יידישקייט, הריינגב תירה, תקה, לימדת מויסו בזבניכם, או בחוץ פונדם, זה דוח הרמז דו, המדף הכי זוגרי וייס, המקום צריך צוע שול, נוח התקוף אבוס מזניש גיוון לא מרופן בקורל ממש, אידוס שן אנדרש, זה אנדר גפיל, זה זיבי לאב דילדיב הזה קומן נור אימו ליור אין שול, יום קיפר, קומן זה מתעכובד, לאנגלי רענת ואנת, זה שול, זה קומן תראי נינה שול, פייסטויס מדף קרימיה פסזר גפיל, ומגיעת לקרס, לקרס, מדף השטיין, דרי משטר וילונס, וילונס מצרף זין. וילונס מצרף זין, וילונס מזכך זין. צדיק אימום גזוקת, אז דרויב טיקנו, ווס מדף מחין גולסות משן גימחת, שן אונטרונס, מוצ'ן, כלל ישראלות שן אוגריצולד בעיקר, שן אוגריצולד בעיקר. ורויב תפילסי שן גוון. או בריצה דף מדמקה בפטיש, בריד הלך, בריד הלך בניסן נגל ובניסן עשינים לגוייל. מוויל דמקה בפטיש, דבא שפר וויל מזול דווין ענבתי גאולה, דרי משטר וויל, אקן אלס אותה דבא שפר, או ברקרח צפונאי, דוס דף מיימח, דוס כן הנשקה, דוס דף מירון, דבית נבתי גאולה, דוויל ממליך זן דמי בשן, ואיתנו לחוק עשר מלוכו, דוס דף קום אפונונז, דרוץ נצומם לך זה הנמי בשני. איסטקה וידרמבם זוג תנליחו איסטעני וסדרין אבייס, זה מצווסה סמידאורי סמנטוי רוליזק ולאוריה, וחצוי סרוס על חוצור של טוב על הציבור. ונדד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 
schon die Zore und Tom nicht hat schon im Tisch die Zore Zore sag ich ist sag sorry ihr sagt anders ist jeder Reiner ich nicht kein Ruhe zu sagen Muster jeder Reiner so tracht mit sich lieber der mal nach schön lieber der mal nach schön was will man wer sagt mir viel von allem diese Sache von dir will man gerade bin oder nach Hawaii oi von dir will man schmen das hinein von dir will man so zu brechen das nicht kein gute Sache du hast von dir will man akquisiert dem Latere von dir will man da wenn mit Zibo jeder Reiner da verstehen was mir will von ihm aber da kein machen sei Tarus Stickel mutunzo besetzt jeden einen besonder kommt das mir haben sein mach ich mein nefesh mach ich mein nefesh sitz mit sich tracht was darf ich was darf sie sag kula schon kurz la wo ich sei ich kula schon kurz la wo ich sei ich die brennt doch auf feuer wie viel ibens kein ihm und ich hat zeir ihm seinen weg wie von seinen krein rachmon al zlan der rebi ist der schrei doch sie nicht geklappt sie geht die bombet muss man doch etwas machen darf man machen itarus aber so nicht kinitarus mit das psasa aber atzwe sie gnoifen nein das darf sein a honel kras mi geht li kras die geule darf doch sein reine ich love schar melch bewusch sok so mir ich muss ja dir angucken er sind der ganze blü kennst du musst doch machen rein du kennst doch nicht kommen das ey kennst doch nicht kommen das und das eine sache und die zweite sache mit darf auf klal israel auf zarum של ישראל mit der kaidische art sich erzog was ich meine kaidische art der בעל שם טוב עוד גזוקת, הרי נמקבלו לאהבה ותלוח כמו רפן דווינן, שתית נינוי המלא מלך, רבר המלך, זוקת על הסידו הוולד וסירוב צח כלל ישראל, דות נשתוק עם בקומים. זוק ויקן העיד, זאת זן התפיל לסרי בגין, הדו תוך מזק יחזן זה לבקומים, ורקן זוג מי יוי מרזיקי סיליבי, אבל אי ברור, השפת הארץ, ועושות לי ביד נעיד, איז אין דווינן, הדווינן פון כלל. קום תרעיין הוולד פוס כלל ישראל, דלן זן התפיל לסביזיים. אבו יש את דוס וסמונטונס, מה פריד גוון? מבין יוקום את דוון המתאמיניין. תגרויס המיניין, שבס, אונדר דמנשן. מבין לנו צוזמן? זוכת מנדיר, זה הייתה כצוזמן. זה אין ארצן צוזמן. נשתה דוזוקס ינם שולם שולם, ונונטר דפלט זה דרצי סטאפ, זה נזונב, זה נדול, זה ירץ למרום. טראכט גוט הפידן, טראכט גוט, טראכט גוט הפידן. איזה אנדר קוליר, איזה אנדר גוון. איזה ווס, סוביב למשכון יחנו. בגדול ישראל זה שטנדי גוון הזה. דיינציק סרספט וסידוי מסייפה ממסת מרוב זה יחצה לי וכל יש לי ברוכה. יו, איזה ורבן קוטלר זה צה. אבל בזה אידוס גיוון, זה כן דיין הוויכוח גודלין השקופה, או בזה נשגיוון כי הוא זה הפרחש מפונדי ליפשף, מפונדי כובד, כובד התירה, כובד... ודוס דף זיין באלמן, מדף ויסן, אז סידו כל מיני, סוביב למיש כל יחנו. זו עזה כל עיר, עזה כל עיר, עזה כל עיר. תוסי, מיני ומיני מסקל לסילואי, מדף שף ארצה פון אבס ישראל,
ונעזי דווינן, ונפוס דווינן, אפצרון של ישראל. זו נחסונים וקלס נשתום כנומת נפש. זו נשבר ניזו דיפר נוסף ונידן. זו נשבר, ארום ונרום, זו נשאר כחוילים, דברים שלא יכלו, והחוילים שישרפו, זו נשאר רחמון לצען כמגייפה, אוסר, נמה גייפו, או בגי נוחת רות, בטן, בשפר, בשפר, קום צוריק, תתק קום צוריק. תראי משטר תשראי תוך קינדה לחזוק תמיר הזה וילט מרוב מחכום. נשת פגסן דם צער השכינה. נשת פגסן דם צער השכינה אינדיגן זה צערון של ישראל. נשת פגסן אז דשכינה זה גולס. נותן זרוי סגיבו פונפון שול דם בשפט משם פלנגה רוי סגיבו פונפון זין שול. חמונו לצלן. איפה בי זה מקדוש. בטן. אז זה שוור נשתגן שול. הוא נעשה שוור דם בשפר. דשכינה הקדושו. בדף בטן נפה. מדברת, תתה, תתה, קום צוריק, תתה, קום צוריק. אינדי תן מחוון זיים בירושלים מירחו, ומדיע עליהם קוראים, אז יכביל לחפור לנהל המדרש. זהו גדר מדרש, ויוב אל גודל דוד וגוימר, ויוימר לו עלי ואוקם להשם מזבח. זהו גדר מדרש מושל לאודום, לאחוד, שיומק אל בנו יד, משלום זה איזון, ולא אוי אוי יודע, בן לא מומק אוי סוי, דר אינגל לבייסניש, פבוס מיידת שלוקטמר. אה, דוס ניש די הרגושי. פבוס שלוקטמר, זבוס וילמן. ארת המדרש. אומר לו, נאחר שיקור אותם, גנדיק שלוגן, אומר לו, לא יחסה דובו פלוני שיציב לסיוך היום וכמה יום ולא ישגח תבוי. יחוד השני נפור מול גזוקט, ונאין תובות השני גזוקט, ודפולקס נשת, גייטווס. עוד הרינגה לפשטנן, יויס אז גלי חנוך משלוגן זוק תרמוס, מסתום את הריבר תרם גשלוג, ארת המנים שלי. כך זוק דר מדרש, כל אוי סומה לופים שנופלו בימי דוביד, צריך בלמה גייפה, טויזנטר, איבן, זה אני גשתורם בימי דוביד. זוג דר מדרש, מדרש תהילים י' זין. זוג דר מדרש, שוי חטויב. כל אוי סומה לופים שנופלו בימי דוביד, לא ינופלו אלו שלו יטובו בניין ביס המקדוש. זו מיש גימונט, זול ורנגי בוידר ביס המקדוש. תאיר הבריד הלך, תאיר הבריד הלך, זו מיש גימונט. איי, זוג דר מדרש, ועל הדבורם כאן וחויים הרמיים אלו שלו יניבנה בימים, ותוכלו מפאר בייס רישן, ולחורב בימים. כך נעשו להם ונענשו על שלטו בבניין סמידוש, אונו שחור אבי ימינו, ואוי אבי ימינו, והנה אנו מסבלים לבק שמרחמי על החסכמו וחמו. דושתית מפורש, אז המגי ויגוון אבטם, רבו ישראל, מדף בטן, מדף בטן אף מזמי קדוש, תאירה אידיש קינדר, מדוויס מצדך עוד הדרי משטר זמיתונס, מתור נשפגסן, בכל צורוס הום לא ייצור, דרי משטר זמיתונס, ועוד גזוק תמולין אפנדים אגידים, זוקטר אז ונמן שדף האפרציה, איזה גריצו בצום 20, 30, 30 דולר מרר, כדי צוקרים מהגרסר הפרופסור מומחה. אבל מגיעתם שני, מגיעת אפן עדי ארץ, מגיעת אפן נמויח, וזה רחמונו לצלן, אלו ילינו לעליכם, הדובר שהנשום עובדלו יבוי. יפבוס ומגיעת העוף הפרופלן, אף הפליגה, זמיניש גריצו בצום נוחצן 20, 30 דולר, זו דר, דבו ספירט, דר, די, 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 רופלן, זו זן הגרסר מומחה, אין הגיעת זוכם ור, ור פיר דר רופלן. פבוס נישט, מבסול תבסר פלטף צזית מר בקווה, אבל נישט אף דר פירר זו זין אגרסר המומחה, פבוס דר תרץ, דר פירר פור תוכמית מתמיר, אף זין לב מזזיך רחץ, די גריך נשפונדם, אבל בדוקטר וזו פשעת, סירות נשמיתם גור נישט, דר שנייט מיר, אר בלייבט גנץ, דר וילך בצול נזר גלט כדי זין אגרס המומחה. דוקטר, דר רי בשטר דוח מתונס, דר רי בשטר זמתונס, אי דברת נישה שם לי לא אירו, תראי בשטר זמיתונס, ונדוס דף נוח הריינגב מינונס, ונדיקים דלך דוסות מנוח גרעת, דוס דוח אינף ונדיגריסי איסוידוס, וסמדף גב מן אמונה, ויסנה תראי בשטר פירט, ונדראי בשטר זדו, ונדראי בשטר אוטונס ליב, ונדראי בשטר פלנט אלץ גוץ פאונס, דוס דוח גוון פורים איכת. מתגמיד פסח דוח גוון דישוי פעם פורים, תזיין ניסני גוון דר אומון אומוניס, משתום שתית מפויסקים צמח אז אקסטרסודה, משתה אסתר. תזיין ניסני. ווסי גיוון, ווסי גיוון דורטן. מותוגמנט עשי, צגית אונטרדי דה שפור גחמון על יצלן, לאש מדרג לצכול הווידי, מותוגמנט עשי סוף ולט. ווסי נסבר גבון שפטר, אז אחר הדבור עם אוהיל יגיד על המלך החבר השבירו של סומן, ונסטר שין בייס המלך, ומוד חי ספר אז יכולים לסעל צי שינצוג יגיד, גנץ עם הפולף נומון, מידי מי שויפכים, וזה נתוך תדווח מפן. דמול צגיד על המלך, אבל דרי בשטר, בואי חבר, שוימר, עמו, ישראל, עד. תראי בשטר וילנו גוץ, ארצי מדוקדק, ארצי זבש גוחה, יקלנס דור מס נפש וסעידות, ארצי זבש גוחה, וייסטויס מדף מפסד צירוף, מפסד זיקוך, אפס, מחה בזל חשבון הנפש, וידע רינה כן תרח נכת, מזה דוס המג היד, רירסטון, דצ'פס תזח ודוטורס נשתון גרירים, קובו דסמחת, קובו סמג היד מחת, אין רירטון דמנדר, אפיר תמרי ברמח לך זה שום, קוקט, קוקט וסייס צ'פן, אונרירים,
guckt der Koyach, was er reingegeben in die Welt. Aber, lass mir nicht vergessen, Mikkel, was geht sein? Wir verloren Sachen von Bashefa, wir dürfen mal ruhig gehen. Wir sind in die richtige Welt. Sie wird nicht verloren, wird verloren, der Bescheid mir mit. Ich darf schäulet sein in der Matzab und ich bin nicht schäulet. Der Rebster Salz. אז אלמול גיוון אלצרס, ארשטלץ, השם מלך, השם מולך, השם מימלוך, הוא בגרד המול, פפוס איף מנשטון, אוב הרוי ואוסיד, השם מולך, השם מלך, השם מימלוך, ועל כדי תלסקון דנשמנן, השם מולך, או, הגיוון המול, או בריצטר, כן, איך הייתם זמן, נן, השם מלך ריצטר, שפט הזוך נניח באובר, נניח באוסיד, קודם כל זוויסן, אני ראשון, אני אחון, ובוסי מיתן, ולא יודע, הנה, כמחת מיתן, בידה ויסן, der Rebisch der Resalz und der Rebisch der Otten sieben, der Rebisch der will Guts von uns und der Rebisch der macht der Plan von unser Guts und wir darf sein ruhig, wir darf sein Boiteach Bashem, wir darf sein Weisschazik David Bashem Rikov, aber zusammen mit dem mit Musa Peston, was darf ein Ton? Jeder Reiner darf trachten, was er darf etwas machen, Chizuk, aber kurz von dem wir darf Davinen, aber was Davinen? Davinen mit der Idische Arz meint am Otlieb Jederid, am Ifagint Jederid, am Ifreizach mit Jederid, am Iwent mit Jederid, am Neuse Beoil, הוא מזמחה בדדרית באשר הוא. ונדווין הנזה דווין, ובואי נשאלה להם, קום צוריק. תתה מבין דרום. דוס מונטמן, מביל מן השומיים, מזול דווין אבדגולה. גם הקובץ ומקדש מעט, גם הקובץ ומקדש השם, נשפגסן, זכדמונן, זכו וקנים. מזול נשדף מהשטרקר הקווץ' כדי צזכדמונן. סיזללוי סופק, המדננטרן, זך קורויב, קורויב, מכן יש זוג ובוס נוח, מביל זו זין ברחמים, דף מבית מרחמים, זו זין ברחמים. der Rebster soll helfen, die Mäzze ist von mir als im Zweim Arenu Niflois, steht in Chidos, in seiner Sachmerer, aber nur von dort darf man lernen, aber der Rebster sagt zu, mit Skyver, der Rebster hat uns zugesucht, dass er viel auf Toch ist, auf die Gehule, wo es war Niflois, in sein, Niflois, mi und Maisov, steht in Rassadie, der Rebster soll helfen, wir sollen machen unseres, sein ruhig, sein unbetochen, schaffen von die Stieber, in die Trufe, bote Knissiris und bote Midroschis, reingeben in Kinderlach, Teure, mit Avas Teure, Mamschich sein, Mamschich sein, Chazek sein, und mach ein Stück Cheshman Hefesh, auf dem Mikdosh Meat, und auf der Igine Sachen, was mir darf, und darf ihnen auf die Gehule. Der Rebster soll helfen, soll sicher sein, der Korrig zu leben, bis am Mikdosh, und echt noch ein letzter Message, von dem Achino, der bei Chutz Loretz, so da Sachen, Chutz Loretz, viele, sie sagen uns nicht, bei P, sie trachten in Arzen, wo sind man, oplossen die schöne Eiser dort, also eine schöne Eiser, mit kommenden Arzisrol, wo sind sie dort, wo sind sie, wo sind sie, wo sind sie, wo sind sie, ihr wisst, dass es steht, dass die ganze Schönheit ist der Meister von Jerusalem. Ob sie da in einem Winkel in der Welt Schönheit kommt aus Jerusalem. Nur die Schönheit ging rein in Goles. Der Tama Peru ist gegangen in Goles. Alles ging rein in Goles. Ihr solltet wissen, dass die Schönheit kommt zurück zu da. Das Rabbi ist ja, wer sie kennen, gleich noch die Meister öfter, auf der Tochter der Meister, schaffen wir uns in Erzisroel. Wir müssen kommen in Erzisroel. Ihr solltet wissen, sein, nehmt den Cheshben und nehmt der Holz von Arzen, die macht Schove, als mit der Stärker gewinnt dort. Das ist Goles. Das ist Goles. די ganze חוץ לא רוצה זיין שתי קולס. מידף נמן אין חשבם, המיגייט קומן אין ארץ ישראל. ונבלן דוס, ונבטן דוס. מתגורניש דלג, ניש בגש מיס, ניש ברוך ניס. בסל זכזן בימירו ביומנו. ולקם רבו ישראל, ברוכים הבוים, קום תואר. בסל זכזן צפרי לחירית, ונויכה מן הזבוך ומן הפסוך, ומזיך זן רק כזן קורפונס, תמיד עם כס, חיסידרו, מוסוף ומלחוסו. זן אפרי לכם יונטף, אפרי לכם תומית, זן השפוע סטוי ויזדגאו לו השלמו בימירו ביומנו. אמן.